יש לי חברה שילדה לא מזמן, והיא אמרה לי, אני עכשיו בחופשת לידה, יש לי הרבה זמן, בוא ניפגש. אני לא יכולה להיפגש איתה. לשבת איתך בבית קפה, את עם התינוק שנולד לך לפני חודש, ואני עם כלום. את מאוד אמיצה שאת מדברת על זה חודש אחרי, כשזה כל כך טרי. נכנסתי להיריון המיוחל, הלכתי כמו איזה טווס עם הבטן, איזה כיף, אני בהיריון. כולנו שמחנו, כי זה באמת הריון שחיכינו לו הרבה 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 שנים עם הרבה קשיים. בשבוע 23 וקצת, הלכתי לסקירת מערכות שנייה לבד. מצאו אצל התינוק חוסר מוחלט של קורפוס קולוזום, שזה חלק מאוד חשוב במוח, ועוד כמה דברים. ואמרו לי, באותו רגע, את צריכה לעשות הפסקת הריון, כי הילד יהיה במצב מאוד קשה. אני בן אדם מאמין, אני בן אדם שומר שבת, אנחנו משפחה מסורתית, אבל הרופא הזה אמר לי, את הולכת לעשות MRI, כל מה שאת צריכה לעשות. אבל למה בעצם בשביל שאולי יש סיכוי שכן זה בסדר? לא, בשביל שאני אהיה רגועה. הוא אמר לי, זה לא בסדר. ואז היה לי שלושה ימים מאוד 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 קשים. את הולכת לעצור את הפעימות לב של הילד שלך. את הולכת להפסיק את הביתות, כאילו שאת מרגישה כל היום בבטן. הבחור שעשה לי את ה-MRI, פשוט חיבק אותי ככה אחרי ואמר לי, את עושה את המעשה הנכון. ואז הזריקו לו את הזריקה הארורה הזאת. דרכי אליו ללב. אחרי שניים בתקוף הוא אמר זהו. בשתי דקות האלה, מרגע שמזריקים ועד שאמרו לך זהו, עובר משהו בראש? כן, סליחה נתנאל, סליחה, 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 סליחה. בלי סוף להגיד לי עוד סליחה. דיברתי אליו כל יום. הוא היה המתנה שלנו. נווה, נשק את הבטן, חיבק אותי כל הזמן. תינוקי, תינוקי. הבן שלך. שאלתי אותם, איך הוא נראה? זה משהו שאני יכולה לראות ואני יכולה לחיות עם זה? היא אמרת לי, הוא תינוק. הכל, ידיים, רגליים, אף. אני יודע, סתני לי אותו. אבל זה לא יותר קשה, למה רצית בעצם? לראות למי הוא דומה, לראות איך הוא נראה, לראות שהוא בסדר. הוא לא בוכה. גוף שלו קשה. אף פעם לא החזקתי מישהו מת בידיים. אבל אני לא מסתכל עליו כמת, אני מסתכל עליו כילד שלי. אמרת לו, תסלח לי. בבקשה, תסלח לי. ושאני אוהבת אותו, ושאני לא אשכח אותו אף פעם. אף פעם. אני קוסמטיקאית, ואני מקבלת טלפונים, אפשר לקבוע תור. מצטערת, אני אחרי לידה שקטה, אני לא עובדת, אני יוצאת לחופשת לידה. מזל טוב! איזה מתנה קיבלת לראש השנה? ולא אחת ולא שתיים תגובות כאלו. הם לא יודעים מה זה לידה שקטה, זה משהו שאני עצמי שמעתי את המושג הזה, ותמיד זה עבר. משבוע 22 אנחנו מקבלות דמי לידה וחופשת לידה מלאה. תחשבי שיש לי את אותם תסמינים של אחרי לידה, של כל הדימומים, כל הדברים. אני מלא פעם מוצאת את עצמי ככה, עם היד על הבטן, אבל אין פה כבר כלום. קיבלתי תמיכה מטורפת. וגם חברות טובות שנעלמו. אולי הן לא מצליחות להכיל את זה. או שהן כועסות עליי. אני לא חושבת שיש מישהי שכועסת עלייך על דבר כזה. אנשים עדיין ממשיכים להגיד לי, לא שמענו על ניסים, תסתכלי ביוטיוב, ונשים שילדו בשבוע 40 ולא יודעות את הסיבה. אל תבואו ותגידו להם, אולי בגלל זה, אולי בגלל זה, אולי בגלל זה. עזבו, זה כבר קרה להם. תחבקו, תתמכו, תנשקו. אל תבואו ותגידי לי, תעשי ככה, תעשי ככה, זה יעשה לך טוב. רק אני יודעת מה יעשה לי טוב. את בת 43. מה לך יעשה טוב? מה בא לך? תינוק. ילד, בבית. נוסף. אמרת לי שבשישי את עולה לקבר. כל תינוק קבור באדנית שלו, מכוסה בתלית שלו, מכוסה בחול. קניתי כמה דברים חמודים, כמו נגמדי גינה כזה לשים לו. אבל עדיין לא הלכת לשם. אני רוצה. כל פעם משהו עוצר אותי. Thank you.